אני רוצה לתת לכם טיפ לטיפוח כף הרגל. על מנת שכף הרגל שלכם תהיה מטופחת, שהאור יהיה בעדין, רך, נעים, ובעצם לא יהיה יבש עם קילופים, עם שכבות אור מתות, מתים. ובעצם ברגע שאתם תעשו את זה לעתים יותר תכופות, כף הרגל בעצם לא תצטרך הרבה תשומת לב, מכיוון שהיא תקבל את התשומת לב שהיא צריכה. היא לא צריכה יותר מ-30 שניות לדקה ביום, כשאתם מגיעים למצב של איזון האור בכף הרגל. ובעצם איך אנחנו עושים את זה? קודם כל, אני לא ממליצה בשום פנים ואופן להשתמש בשום סוג של מתכת בכף הרגל. מה זאת אומרת? יש סכינים, יש משייפים כמו פומפיות למיניהם שעשויים ממתכת. ברגע שאתם משתמשים בהם, בעצם אתם גורמים ליצור עודף ומהיר יותר ואגרסיבי יותר לאור שלכם, ולכן אתם רוצים להימנע מזה. אני כן ממליצה להשתמש במשייף שעשוי מנייר זכוכית. בדרך כלל, זה שאני משתמשת בו עולה $1.50, יש לי אותו כבר 5 שנים. הוא מגיע ב... יש פה שתי סוגים של נייר זכוכית. אחד עבה, אחד יותר בעצם עדין ורך. אני אגיד לכם מתי משתמשים במה. ובעצם אנחנו, בתהליך הראשון שאתם מתחילים, בפעם הראשונה אתם תצטרכו ממש לעשות גיגית של מים או אמבטיה או מקלחת טובה, ולאחר מכן תצטרכו להרטיב את המשייף ולשבת ולשייף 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 עד שתגיעו לשכבות העמוקות יותר של האור, על מנת שתפטרו מהמון אור מת שיש לכם פשוט בכף הרגל. התהליך הזה בדרך כלל ייקח לכם 20 דקות, 30 דקות, וכל יום אתם תשבו ותעשו את הדבר הזה לאט לאט עד שכף הרגל פשוט תיראה בצורה מושלמת. ברגע שתגיעו למצב שכף הרגל נראית מאוד מאוד טוב, אתם פשוט תרגישו שאתם לא צריכים יותר מ-30 שניות במקלחת, בסיום המקלחת, שיוף מהיר וזה הכל. אז התהליך הראשוני הוא מאוד ארוך, 20 דקות, 30 דקות, אתם תצטרכו לשבת אחרי המקלחת ולשייף, וכמובן, לאחר מספר ימים, אתם תראו שהאור שלכם כבר במצב מצוין, הרבה יותר טוב, ומה שנשאר לכם זה רק לתחזק אותו. אז עד שנגיע לשם, או כאשר אתם מתחילים להגיע לשם, אני אראה לכם רק איך אני עושה את זה, צריך לדאוג שהמשייף רטוב, או כף הרגל רטובה, ו... מהצד החיצוני פנימה, אוקיי? אתם הולכים מסביב לכל הכף רגל, אוקיי? ובסופו של דבר אתם עושים גם מתחת לכף הרגל, אוקיי? בצד התחתון ביותר. ואתם תראו המון אור יוצא החוצה, אוקיי? שכבות של אור אמת, לשטוף את זה במים ולהמשיך הלאה. תיגעו עם היד, מאוד חשוב המגע של היד, על מנת להרגיש בדיוק איפה יש אזור שהוא יותר יבש. בדרך כלל אזורים שהם יותר יבשים, יותר יבש, זה אזור שירגיש טיפה שהאור יותר מוצק בו. האור ירגיש מאוד מאוד מוצק, ולכן שמה תשייפו ותישארו קצת יותר. יש עוד אזורים בכף הרגל, לא רק בקרסול עצמו, יש גם עוד אזורים שהגוף מפעיל הרבה לחץ ומשקל בכף הרגל, ושם בעצם אנחנו בונים אור עודף, אוקיי, או אור בצורה יותר אגרסיבית, בדרך כלל זה נמצא מתחת לבוען, או מסביב הבוען, כל אחד בעצם לפי השיווי משקל שלו, כל אחד באזור אחר בכף הרגל, יש אזורים שהם קצת יותר אגרסיביים באור שלהם, ולכן תיגעו בכף הרגל מסביב לכל האזורים על מנת למצוא אותם, כי ברגע שהאור באמת יבש, שהוא לא לאחר מקלחת, אפשר לראות את זה. אוקיי? אז פשוט לגעת, כשהרגל רטובה ורכה, פשוט לגעת ולנסות לאתר את זה, ושמה לשייף. כאשר אתם צריכים בעצם לשייף מתחת לבואינג, מאוד חשוב לדחוף את הבואינג פנימה, ואז לשייף על מנת לגלות את האור העודף יותר החוצה. וכל הרעיון הוא פשוט להיפטר משכבות ואור מת, שבעצם מכסה על אור חדש, כי אנחנו רוצים להגיע למרקם של אור נעים יותר, רך יותר, ולכן כל הזמן לגעת ולהמשיך. ושוב, כמו שהזכרתי, ברגע שאתם עושים את הפעולה הזאת בצורה יומיומית, אתם תרגישו שהאור שלכם כבר לא יצטרך יותר מ-30 שניות לדקה ביום. בסדר?
אני אנסה למצוא לינק לדבר הזה שאני משתמשת בו. אם לא, תנסו למצוא את זה, זה בסך הכל $1.50 בבית פת וביאנד, אבל אני מאמינה שבחנויות יש את זה. לא לקנות את מה שעשוי מברזל בשום פנים ואופן, רק משייף מנייר סרוכית. לאחר שסיימתם, לשטוף את הרגל, אם זה במקלחת, פשוט לשטוף שוב את הרגל, וזה הכל, לנגב את הכל. בשלב הזה אני מאוד ממליצה להשתמש בסוג של הזנה לאור, מכיוון שגיליתם אור חדש, לתת לו הזנה נכונה. יש שתי חמאות מבית אור אורגני שנמכרות אך ורק במהלך החורף. אחת מהן נקראת Hydrating Butter Puree. ברגע שאתם מגיעים לשלב הזה של כף הרגל, פשוט ממליצה להשתמש בו, כי הוא יותר טיפה עדין. אם האור כף הרגל שלכם הרבה יותר גס, ויש לכם אזורים שכבר התחילו לגלות יותר עובש, אז אני ממליצה לכם, Shooting a Calming Butter Puree, שבעצם אתם תראו שיש לידו לבנדר בתמונה, או גם בריח לבנדר, השני בריח ברגמונט. וזהו, לעשות את כל כף הרגל, והכף רגל עדינה, וככה בעצם אנחנו מטפחים אותה. לאחר ששמתם את החמאה, פשוט לסגור את הכל עם גרב, ואפשר להתחיל את היום, או פשוט ללכת לישון, מה שתחליטו. אז טיפ ממני אליכם, לשמור על כף רגל מטופחת. שיהיה לכם בהצלחה, וניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.